יושב בסתר עליון, בצל שדי התרנן. אומר לאדוני, מחסי ומצודתי, אלוהי, אבטח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר, אבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה. צינה וסוחרה, עמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים. ייפול מצדך אלף ורובבה מימיניך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, בשילומת רשעים תראה. כי אתה, אדוני מחסה, עליון שמת מעוניך. לא תאונה אליך רע, ונגע לא יקרב באוהליך. כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותמים. כי בי חשק ואף אלתן, אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ועיניהו, אמו אנוכי בצרה. אחלצהו ואכבדהו, אורך ימים אסביהו, ואראהו